היי, היום אני רוצה להראות לכם שלט להפעלה מרחוק של מצלמה, ובעצם זה פותח בפניכם אפשרויות נוספות לסוגי צילום שאתם לא יכולים פשוט לעשות את זה מהמצלמה עצמה, וזה דבר מאוד טוב. זה ספציפית לא יקר, גם באזור $20-21, כולל משלוח. את הקישור לרכישה של המוצר הזה אני אשים בתיאור של הסרטון. אני מקווה שתהנו מהסרטון, ואני מקווה שבאמת זה יענה לכם על כל מיני אופציות שלא יכלתם לעשות עד עכשיו. אז צפו בסרטון ותהנו. אז כמו שאמרתי, אני רוצה בעצם להראות לכם את המוצר הזה שנקרא שלט להפעלה מרחוק של מצלמה. זה מתאים לסדרה של ניקון, קודק, פוג'י. זה ספציפית לא לקנון, למרות שיש דגמים כאלה שמתאימים גם לקנון. זה ספציפית מתאים לכל הניקון, הסדרה של ה-F, סדרה של ה-D, D1, D2, D3, סדרה D100, D200, D300, D700. זה מתאים גם ל-D800. אני עצמי רכשתי אותו עבור ה-D800 שלי. עובד מעולה, פשוט באמת תענוג לעבוד איתו. אז בואו נראה ככה מה מגיע בפנים ואיך הוא מגיע. אז כמו שאמרתי, זאת הקופסה. החברה זה נקרא קינגמה. חברה סינית, אבל איכות הבנייה היא די טובה באמת ליחסית למחיר שלו. כמו שאמרתי, העלות של המוצר הזה הוא בסביבות $21, כולל משלוח. המשלוח הוא בעצם בחינם, אז אתם לא משלמים על המשלוח, אתם משלמים רק על המוצר. בואו נפתח אותו בעצם ונראה איך הוא מגיע, עם מה הוא מגיע. הוא מגיע עם כל מיני חוברות הסברה. יש חוברת הסברה שאתם פותחים אותו בסינית, אל תיבהלו. בהמשך הוא מופיע גם באנגלית, אז אתם יכולים לעיין בו ובאמת לראות איך הדברים עובדים. הגיע בעצם הגיע עם מין חוברת כזאת בסינית שכנראה תעודת אחריות בהצלחה למילוי שלו, כי הוא בסינית. הוא מגיע גם עם סוללות. אני פתחתי אותם, הן מגיעות עטופות בשקית מיוחדת כזאת, אבל הם מביאים את זה עם הסוללות, אז לא לדאוג. זה בעצם המוצר עצמו, וככה השלט נראה. בואו נכניס את הסוללות. ככה שהוא דלוק. אתם בעצם עם זה עוברים בין המצבים לכיוון, יש לכם כאן כיוון טיימר שבעצם אתם קובעים לו את משך החשיפה. יש לכם טיימר, אחרי כמה זמן שאתם לחצתם בעצם המצלמה תפעיל את הצילום. זאת אומרת, אם כיוונתם אותו ל10 שניות ולחצתם סטארט, אז רק אחרי 10 שניות המצלמה תיקח את התמונה. הטיימר השני בעצם זה, כמו שאמרתי, משך החשיפה. זאת אומרת, אתם יכולים לכוון שנייה, 30 שניות, עד כמה שעות אפילו, עד 99 שעות לפי זיכרוני. יש לכם בו גם גיוון של מספר תמונות. אם אתם רוצים בעצם לצלם טיימלפס, לאלה שמביניכם שיודעים מה זה, אז בעצם אתם יכולים לכוון פה גם צילומי טיימלפס. אתם יכולים לכוון פה מ-1 עד 399 צילומים, או אתם יכולים לכוון בעצם אינסופי עד שאתם בעצמכם לא מפסיקים אותו. ואתם יכולים לכוון גם אם יהיה סאונד. אני אשמיע לכם. מה שמעתם? זה בעצם, אם אתם רוצים שזה עם סאונד הוא יהיה שקט,
אם אתם נמצאים בכל מיני מקומות שאתם, לא יודע, אסור שבכלל ישמעו שום דבר. לחצן, השאטר בעצם, עם הלחצן הזה, אם אתם רוצים להשתמש בזה רק בתור שלט של השאטר, של הצילום, אז אתם יכולים ללחוץ על זה ולצלם בעצם תמונה. או אם אתם רוצים חשיפה ארוכה, אם אתם מצלמים משהו בלילה, כוכבים, כל מיני צילומים למינים כאלה, אז יש לכם בעצם פה לחצן השאטר ואתם מעלים את זה למעלה, שזה בעצם עוצר את הכפתור לחוץ, ורק אחרי שאתם משחררים אותו בעצם, המצלמה משחררת את התריס. אז כמו שאמרתי, מוצר מאוד כיפי ומאוד שימושי לאלה שרוצים באמת לצלם את התמונות האיכותיות והתמונות המיוחדות יותר למיניהם, ואין להם את הפונקציות האלה מובנות בתוך המצלמה. מאוד נוח לשימוש, במיוחד צילומים שאסור שתהיה נגיעה במצלמה, כי כל תזוזה קטנה בעצם תשפיע על התמונה ותגרום לתמונה לא להיות בפוקוס. אז זה בעצם הדבר שאתם צריכים. וזהו, כמו שאמרתי, אני שם לכם את הקישור של החנות שאתם יכולים לרכוש את זה דרכה, בתוך ההסבר של הסרטון, בדיסקריפשן, באנגלית, ותהנו. אני מקווה שבאמת זה ככה גילה לכם משהו חדש, אם אתם לא ידעתם עד עכשיו, ואלה שכן ידעתם והמחיר היה גבוה מדי לדברים כאלה, אז הנה יש לכם את האופציה היותר זולה, ותהנו. צ'או.